איתנו דוקטור רוברט אלבין, שהוא יועץ בתחום אחריות תאגידית ואתיקה, והוא גם מומחה להתנהלות חברה. שלום. שלום. מה שלומך? מצוין, תודה. במה אתה עוסק בעצם? בייעוץ לתאגידים, או לארגונים, יכול להיות גם ארגונים ציבוריים. על מה? אני עוזר להם להתייעל. זאת אחת השיטות שאפשר, או איזשהו מגוון של שיטות, שאנחנו יכולים ליישם בעבודה של עסק, או בעבודה של ארגון, כדי שהוא יתייעל. יתייעל זה אומר ירוויח יותר כסף בשורה התחתונה. בשורה התחתונה לגמרי כך, או שהוא ירוויח יותר כסף, או שהוא יחסוך, או שגם וגם מעט, ואם מדובר על ארגון ציבורי, זאת אומרת, הוא ינצל מעט יותר טוב, או הרבה יותר טוב, את המשאבים העומדים לרשותו. כן. אבל התחלנו לדבר לפני הפרסומות על קוד אתי, על אחריות תאגידית, ואיך הם קשורים להתייעלות. אוקיי. קוד אתי ואחריות תאגידית קשורים להתייעלות. בואו נלך על דוגמה מסוימת. בשנות ה-70 בארצות הברית, בפורד, ניסו לייצר איזושהי מכונית קטנה, מכונית קומפקטית, קראו לה פורד פינטו, שזה מעניין, כי היא נשמעת כמו פורד ישראלית משהו. אבל באופן משהו כזה. הם הלכו על איזשהו קונספט יחסית זול, מכונית לא מאוד גדולה ודי חסכונית, ועשו את כל הייצור, וייצרו אותה, והתחילו להוציא ולהפיץ ולשווק אותה ולמכור אותה, ואחרי שהיו בערך משהו כמו 2 מיליון יחידות בחוץ, התחילו לחזור לפורד כל מיני תלונות על כך שהמכונית הזאת איננה כל כך עמידה בתאונות כאשר הם נכנסים בה או מתנגשים בה מאחור. כן. זאת אומרת, במהירות יחסית לא גדולה, כאשר התנגשו במכוניות האלה מאחור, נניח ברמזורים או בכל מיני מקומות כאלה, המכל דלק שלהן נטה להתבקע, להתפוצץ ולהדליק את המכונית על יושביהן. בסך הכל בתאונה די שגרתית בדרך כלל לא דרמטית. אז במכוניות האלה, התאונות האלה הפכו להיות תאונות קשות מאוד, עם אחוז נפגעים גדול ועם פגיעות חריפות. ואז החבר'ה בפורד חשבו בהנהלה, מה אנחנו עושים עם זה? ועמדו, כפי שהם ראו את זה בניתוח שלהם, עמדו לפניהם שתי אופציות. אופציה ראשונה, בוא נעשה ריקול. להחזיר את כל המכוניות למפעל. נחזיר את כל המכוניות. שאלו את המהנדסים, כמה כסף יעלה לנו לסדר את המכל כך שהוא לא יתבקע? אמרו משהו כמו מספר דולרים, נדמה לי 11 דולר למכונית. צריך לזכור שהיו 2 מיליון יחידות בחוץ. כן. אוקיי, מה האופציה השנייה? שואלים בהנהלה, הם אומרים, האופציה השנייה היא פשוטה. את האופציה השנייה סיפקו עורכי דין, והאקטוארים, ומומחי ביטוח, ואמרו, תראו חבר'ה, מה יעשו? יתבעו אותנו. בואו נעשה חישוב, כמה תביעות יכולות להגיע, כמה כסף זה יעלה, לעומת כמה כסף להחזיר את המכוניות, עדיף להסתכן בתביעות. לגמרי כך, כאילו קראת טקסט. לא, פשוט אני חיה בעולם הזה, כן. נכון. עכשיו, זה בדיוק מה שהם עשו. אבל לצער כולם, גם לצערם וגם לצער נושאים נוספים. הנפגעים. כן, שהמשיכו להיפגע. הם בסוף חטפו איזושהי תביעה ייצוגית, פה את יודעת למה הכוונה, ונפסקו להם באותה עת, ובסוף שנות ה-70, או בתחילת שנות ה-80, נפסקו להם הפיצויים הגדולים ביותר עד אז במערכת המשפט האמריקאית. כמה? משהו כמו 128 מיליון דולר. יואו. זה הרבה מאוד כסף, גם במיוחד אולי יותר מהיום כמובן, בתחילת שנות ה-80. במידה לא מבוטלת זה די הוריד את ההנהלה על הברכיים ואת כל המפעל. אחרי זה שונו הרבה מאוד דברים. אבל עכשיו לענייננו, כי זה היה סיפור נחמד, מה האתיקה וכל זה. זה איזשהו סוג של לקח שאנחנו באים איתו, אני מגיע איתו הרבה מאוד פעמים לארגונים, ואני אומר, תראו, זה ניהול סיכונים לא טוב. אבל לא מדובר פה על ניהול סיכונים מן הצד החשבונאי. כי אולי מן הצד החשבונאי הם ניהלו אותו לא רע מבחינה סטטיסטית. אבל זהו ניהול סיכונים לא תקין. אם הייתה בחברה, אם היו כלים מתאימים, כמו צופן, קוד אתי, כמו מערכת שמטמיעה את הערכים האלה, כמו שפה אחידה בארגון, שבין היתר מחויבת לערכים, ואנשים היו עובדים איתם, כן. סביר להניח שהם היו מנהלים את הסיכונים יותר טוב. ואולי האופציה האחרת הייתה נשקלת, לפחות הייתה עולה באופן יותר חריף על שולחן ההנהלה. זאת אומרת, אם היה כתוב בקוד האתי שצריך להתייחס בכבוד לביטחונם וחייהם של הנוהגים ברכבי פורד, אז כשזה היה מגיע לשולחן הדירקטוריון לאשר אסטרטגיה כזאת או אחרת, מישהו היה מסתכל על הסעיף הזה? סביר להניח שזה נראה כשאת אומרת, האם יש פעולה אחת, כמו ניסוח קוד, שיכולה לשנות את כל התמונה? ואת קצת מחייכת, ובצדק. זאת אומרת, קצת מחייכת באי אמון, וזה בצדק. וזה לא נכון, ובמובן הזה את צודקת, שיש איזושהי פעולה יחידה אחת שניתן לעשות בארגון, בהקשר הזה, כך
באיזשהו הוקוס פוקוס הכל ייפטר, ובאמת הסיכונים יהיו הרבה יותר קטנים, וגם כל האנשים יהפכו להיות הרבה יותר מוסריים. זה לא יקרה. את צודקת. אבל אנחנו פה לא מכוונים על איזושהי מטרה אחת מהסוג הזה. אני מנסה להסתכל, נגיד, על המשבר האחרון שאנחנו שמענו עליו, משבר הקוטג' הישראלי, אוקיי? אז אני חושבת, האם חברות הקוטג' החליטו בסופו של דבר להוריד את המחיר בגלל קוד אתי כזה או אחר שקבע שעליהם להתייחס בכבוד ולקחת את הצרכנים שלהם בצורה רצינית, או שהם הבינו שפשוט מוצר אחד יכול לרדת מהמדפים וההפסד יהיה גדול הרבה יותר? אני משער, אנחנו עוסקים גם בפסיכולוגיה, וזה לא התחום שלי, או בפסיכולוגיה או עיצוב... זה פסיכולוגיה ארגונית. כן, כן. אבל בוא נאמר כך, אני משער שלא, וזה כנראה לא, אלה לא כנראה המוטיבציות המרכזיות להקטנת המחיר, או משהו כזה. מה שאנחנו עושים, כאשר אנחנו באים לייעץ, אנחנו אומרים, חבר'ה, אין פה, כל הנושא הזה של ייעוץ באתיקה ובאחריות תאגידית, כן. טוב להמשיל אותו לאיזה סוג של גינון. כשמישהו בונה בית, והוא עכשיו מזמין גנן, והוא רוצה לקבל הצעת מחיר על הגינה, אז הוא צריך להגיד מה הוא רוצה בגינה. כן דשא, לא דשא, ואם דשא, אז איזה, וכמה מטרים, וככה הלאה וככה הלאה, ואיפה העצים, ואיפה הפנסים, ואיפה מערכת ההשקיה, וכן ממוחשב, לא ממוחשב. יש פה מארג שלם של מרכיבים. טוב, אז עשינו את כל זה. צריך להתחיל לעשות עבודות תשתית. עבודת תשתית, האנלוגיה, בתוך ארגון, זה לעבוד עם ההנהלה על ניסוח קוד. לעבוד איתה, אחר כך לרדת, והמתודולוגיה או השיטה לעבודה שמנסחת קוד, זה לעבוד עם העובדים, זה להרכיב ועדות, זה לעבוד איתם. להעביר חזרת התוצרים להנהלה. זה חלק מעבודות התשתית. אבל האם עבודת התשתית עצמה מספיקה, כמו בגינה? לא, כי אפשר לעשות הכל, ותוך שבועיים הכל יתייבש. אם לא משקים, אם לא מתייחסים נכון, אם לא מביאים גנן לטיפול תקופתי. וזה מה שאנחנו קוראים עבודת הטמעה ותחזוקה. עכשיו, ארגון שעושה את זה משנה אט-אט. יש לו סיכוי. אם הוא רוצה לעשות את זה, כן. ואם הוא אכן עושה את זה. אז יש לו סיכוי טוב שהוא ינהיג את השפה הזאת בתוך הארגון. יצא לי באופן אישי לקרוא מספר קודים אתיים של חברות. אל תשאל באיזה הקשר, בדרך כלל כשאני רוצה להירדם טוב בלילה, פשוט לוקחת איזה קוד אתי אחד ארוך, אבל מצאתי שבחלק מהארגונים הקוד האתי הזה יוצר ציניות אצל העובדים. כי אם הקוד האתי מבקש מהעובדים להתייחס יפה ללקוחות ובכבוד ולהיות תמיד זמינים וכולי וכולי, אבל הוא לא מיישם את זה כלפי העובדים עצמם, אז מה זה נותן? זה לא נותן כלום, ואת צודקת. זאת אומרת, צריכה להיות הלימה בין האופן שבו העסק מתייחס ללקוחות, לבין איך שהוא מתייחס לעובדים, ולהתייחס ברצינות לעובדים, זה משהו שהוא פרזה יפה מאוד, נכון. אבל היא מתפרטת להרבה מאוד דברים קטנים. דוגמה, עובד עובר תפקיד, ובדרך שהוא צריך לקפל משרד וללכת למשרד אחר. כן. והדברים האלה הם מהלכי דומינו. קיפלנו את המשרד, ועדיין אין לו משרד אחר. ועדיין אין לו משרד אחר. אז הוא הולך לאיזושהי מחלקה שאמורה לטפל בו. הוא אומר, טוב, תניח פה את הדברים, או פה תניח פה את הדברים. כן. זה לא טוב. זה נותן לו תחושה של חוסר ערך. חוסר ערך. כי השעות שלו בעצם לא ממש חשובות, שימתין 4 שעות עד שיקימו לו איזה עמדה. או אולי יומיים. אבל תראה למשל את איקאה, בשריפה שהייתה בסניף שלהם ליד נתניה, איזה יופי, ככה לפחות זה נתפס מהצד, התייחסו שם לעובדים. זה היה אחד הדברים הראשונים שהחברה כשיצאה הבטיחה יחס הוגן לעובדים שנשרף להם מקום עבודתם. נכון. תקן אותי אבל אם אני טועה. אני לא מכיר את הפרטים באופן מדויק, אבל מה שכן, אני זוכר שכן היה דיון בזמנו, עד כמה חודשי משכורת ישולמו לעובדים שמקום העבודה שלהם נגזל מהם. הייתה סוגיה, והסוגיה עלתה, אני לא זוכר בסופו של דבר איך זה נפתר, הם באמת הלכו, לפחות בהתחלה הם הלכו נדמה לי על איזושהי נוסחה של לשלם להם חודשיים. אחר כך היו עניינים אחרים, הם ניסו לקלוט חלק מן העובדים, אם אני לא טועה. בסניף השני. בסניף, כן, בראשון, ואני מניח שאחרים מחכים, ומן הסתם יש גם אחרים שמצאו אולי את דרכם החוצה. כן. אבל החשיבות של הדברים האלה היא גם בזה בסופו של עניין, מה שאנחנו מחפשים זה כמעט המושג המרכזי פה, המושג של אמון, שנגעת בו קודם. אם יש לנו יכולת ליצור אמון אצל הלקוח שלנו כלפינו, זה יעשה ולא יכול לעשות
אם לעובד אין אמון בהנהלה ובמה שהוא מייצג ובמה שהוא עובד בו ובשליחות, גם הקטנה הזאת של בעל העסק או מה שזה לא יהיה, בין אם מדובר על בנק שמעסיק אלפים רבים של עובדים, או איזושהי תעשייה גדולה, ובין אם מדובר אולי על מפעל יחסית לא גדול שמעסיק 85 עובדים. אז כשאתה מסתכל על חברות מצליחות, אתה יכול להגיד מה סוד ההצלחה? אפשר להיכנס ולהציג איזשהו סוג של מבט בוחן, ולראות מה קורה. דוגמה, אנחנו מכירים כל מיני רשתות של בתי קפה. כן. אז אתה נכנס לרשת אחת, זה יכול להיות אולי ארומה לצורך העניין, ואתה מזמין את מה שאתה מזמין, לדוגמה, ואז איך קוראים לך? והגברת רושמת, או האדון רושם, וכשההזמנה שלך מוכנה, קוראים לך, נכון? נכון. יקראו שירה, בואי קחי את זה. בר קפה אולי זה לא הולך. אני לא יודע, אני רק אומר, בר קפה זה עובד אחרת. עכשיו, האם יש לזה השלכות על האופן שבו אני כלקוח מרגיש? יכול להיות שיש לזה השלכות. צריך להיכנס פנימה ולראות. הדוגמה היא רק בשביל לראות שאנחנו צריכים להיכנס פנימה ולבחון את העניינים האלה. זאת אומרת שאתה לא יכול לתת איזה כותרת אחת להצלחה של ארגון. מה סוד ההצלחה של ארגון? כי בכל ארגון זה סוד אחר. אני לא יודע אם זה סוד אחר, אבל לכל ארגון יש צורות אחרות של עמידה מול הלקוח. ואין צורה אחת שעובדת. אין צורה אחת שעובדת, כמו גם שאין צורה אחת שלא עובדת. זאת אומרת, יש גם הרבה צורות שלא עובדות, כמו שיש הרבה צורות שעובדות. אבל הכישלון הוא אחד? ארגונים שנפלו, אתה יכול להצביע על סיבה 1, 2, 3 מקסימום שהם מהסיבות השכיחות? יש ארגונים שנופלים בגלל ניהול לא נכון של כספים. יש ארגונים שנופלים בגלל זה. אין שום... יש ארגונים אחרים שנופלים, כמו הדוגמה של פורד, שזה הפיל אותם להרבה מאוד זמן. אבל תראה, הם עדיין קיימים. הם עדיין קיימים. אז מה סוד ההצלחה שלהם? סוד ההצלחה שלהם, שאחר כך הם תפסו את עצמם בידיים. דרך אגב, זה עבר במהלכי הבראה קשים, הם פיטרו הרבה מאוד עובדים וכך הלאה. זה... עורכי דין כנראה. יכול להיות, כן. בטוח. יכול להיות. תראו, קחו למשל לצה"ל. צה"ל הוא ארגון מעניין נורא בהקשר הזה. צה"ל, כשייסדו אותו, לא חשבו על קוד אתי, זה לא היה באופנה וככה הלאה, ומספרים את האגדה הזאת שעמית בן גוריון, הוא סידר את כל המבנה של צה"ל, ואת החלוקה של האגפים וככה הלאה. עד שהגיע אסא כשר. עד שהגיע אסא כשר. אבל אסא כשר הגיע בשלב שבו, במה שהלך קצת לאיבוד, וזה היה הטעם לכניסתו באמת של קוד אתי בצה"ל, זה השפה האחידה קצת התפוררה, וכל מיני דברים שהיו במרכז הקונצנזוס, משהו מה שאנחנו לפעמים קוראים, יש לנו תפיסה מיידית, ראשונית, של מה טוב ומה נכון, וזה היה בצה"ל של אולי תחילת שנות ה-50 וה-60 וה-70, אבל לאט לאט היא נשחקה, ובאמצע שנות ה-90 הורגשה בהקשר הזה איזה סוג של מצוקה. היו הרבה אוכלוסיות חדשות, היו הרבה אוכלוסיות של עולים, הן לא מחוברות עדיין לאתוס, וכך הלאה וכך הלאה, וגם אנחנו, זאת אומרת, החברה הישראלית, בוא נאמר, לא לחצנו, כמו שלחצנו באמצע שנות ה-60, גם על צה"ל וגם על העולים, שיהיו בעצם, או לעצב אותם על פי דוגמה אחת, על פי דפוס אחד. גם אנחנו עברנו איזשהם שינויים שרוחות אחרות מן העולם המערבי הגיעו אלינו. האמת שנראה לי שהצעד הבא צריך להיות קוד אתי למדינת ישראל. אבל נראה אם זה יצליח. מה דעתך לקחת את זה כאיזה פרויקט דגל? תחשוב על זה. תודה רבה לך שבאת אלינו. נעשה הפסקת פרסומות, אחר כך נשים בשמירת הריון. יש להם המון זכויות בביטוח לאומי, האם הן יודעות על זה, וגם על עיצוב חדרי ילדים. אנחנו כבר חוזרים.